Bonjour à tous, amis de KKL JNF. Voici notre retransmission hebdomadaire des informations d'Arutz 2, un magazine spécialement édité pour vous et qui vous est présenté depuis les studios de Arutz 2, la principale chaîne d'information en Israël. Ce magazine a sélectionné à votre intention les sujets importants, intéressants et émouvants qui ont constitué l'actualité israélienne cette semaine. Bonne journée. Les femmes du mur s'y sont rendues aujourd'hui pour une photo célébrant leur victoire. Après 27 ans de combat pour obtenir le droit de prier dans l'espace réservé aux femmes enveloppées d'un châle de prière et munies d'un rouleau de la Torah, le gouvernement a décidé de leur accorder un espace à elles. הממשלה לוקחת את המפתחות של המקום הקדוש ביותר לעם היהודי ומוציאה אותה מהשליטה האבסולוטית של קבוצה קיצונית בישראל. אני רוצה להתחרות ברחבה הזאת, ואני רוצה שציבור בישראל שרוצה בר מצווה, בת מצווה, בייחוד בת מצווה, יבחרו ללכת לאתר החלופי שאנחנו נציע. Bien plus que de représenter une solution locale au problème des femmes du mur, on peut y voir une démarche historique. Pour la première fois, l'État d'Israël reconnaît officiellement les courants non orthodoxes, et ce avec un gouvernement qui s'appuie sur les orthodoxes. הממשלה בעצם מעניקה הכרה חסרת תקדים ליהדות הרפורמית וליהדות הקונסרבטיבית בישראל. מכאן יוצאת היום בשורה גדולה, והבשורה היא שיש יותר מדרך אחת להיות יהודי, יש יותר מדרך אחת להתפלל, נשבר המונופול החרדי על הכותל. קיבלנו את המודל לפשרות עתידיות בנושאי דת ומדינה, גם בגיור וגם בנישואין וגם בכשרות. יש יותר מדרך אחת להיות יהודי. אנחנו נמצאים כאן בחלקו הדרומי של הכותל המערבי. קיר האבנים הזה הוא בעצם הכותל שנמצא בהמשכו, הכותל המסורתי כפי שאנחנו מכירים, עזרת הגברים, עזרת הנשים, הכל מעבר לגשר המוגרבים. וכאן, במקום הזה, איפה שאתם רואים כעת רחבת עץ, תוקם רחבת קבע קצת יותר גדולה, היא גם תגיע עד לקיר, ובה בעצם יוכלו להתפלל הזרמים הרפורמי, הקונסרבטיבי, וכמובן נשות הכותל מדי חודש בחודשו. Le projet à l'issue duquel 3 espaces se côtoieront, un pour les hommes, un pour les femmes et un autre mixte, coûtera 35 millions de shekels. Celui qui a élaboré ce plan est Avichai Mendelblit, le secrétaire sortant du gouvernement et prochain conseiller juridique du gouvernement qui se démène entre les différents partis depuis déjà 3 ans. Cela n'a pas empêché les orthodoxes de provoquer aujourd'hui une mini-crise du dernier moment. Ils ont voté contre, ainsi que les ministres Zeev Elkin et Uri Ariel, mais personne n'a l'intention d'ébranler la coalition. אני מקבל את ההמלצות הללו בלב כבד. אני חושב שהכותל הוא לא מקום של שיווק, הוא לא מקום של תחרות. La route jusqu'à la mise en œuvre du plan est encore longue. L'édification est complexe, il faut protéger le site archéologique. Le ministère des cultes, dirigé par Chasse, devra encore signer les décrets. Et nous n'avons pas encore évoqué la tension politique liée à tout changement introduit dans l'installation adjacente au mont du Temple. Et où prieront les femmes du mur en attendant? Sur l'espace réservé aux femmes existant déjà, où elles ont été priées de ne pas amener de rouleau de la Torah. Une demande qu'elles ont l'intention d'ignorer, de telle manière que nous risquons de voir encore quelques conflits de ce genre. Elles ont attendu 27 ans, pas sûr qu'elles soient prêtes à patienter encore 1 an ou 2. Dobrami dojeżdżaliśmy, proszę pana, tutaj, wstawialiśmy, proszę pana, wagony. Brat mu się zamykał. A nie mieliśmy, tyłem spichali do trybunki. Pani tylko odstawił? Odstawiłem, proszę pana, Żydów wysadzili, ja wagony zabrałem i koniec. À travers les yeux qui se sont fermés avec force, qui ne voulaient pas savoir, au-delà de la honte et de la négation, certains ont vu plus d'une chose. Un demi-siècle s'est écoulé depuis la fin de la Seconde Guerre mondiale, jusqu'à ce que quelqu'un se dise que ces témoignages aussi devaient être recueillis. Des assassins eux-mêmes, en passant par les collaborateurs avec les nazis, jusqu'aux témoins innocents de la Shoah des Juifs d'Europe. ברגע שהרעיונות הם לא יהודים, זה הופך לקוסמופוליטי. אז האנשים האלה מזהים את היהודים השכנים שלהם שנרצחו, ואת הרוצחים השכנים שלהם שרצחו, בשמות. וזה הופך להיות עניין מאוד מאוד חשוב לנושא של הכחשת השואה. Au cours des 20 dernières années, Nathan Berak a filmé en Europe 3000 interviews avec des non-juifs pour le projet de documentation du musée de la Shoah à Washington. Ils ont réussi à localiser une partie des assassins et des collaborateurs grâce aux archives du KGB à Vilnius.
ואז מתחיל תהליך של התיידדות שצורך המון וודקה. שלא אני עושה כמובן, אלא עושה תחקירן מקומי. ואחרי שיש ידידות אמיצה בינו ובין התחקירן, אנחנו מהמרים על זה שבאחד מימי הצילום נעבור אצלו והוא יסכים. ואם הוא מסכים, אז בינגו, יש לנו רעיון עם רוצח. Saka mūsų tėvynės išdavikai. Taip. mūsų tėvynės sako pražudė. הרוצחים ממש, אלה שאמרו אני רצחתי יהודים, נוכחות שלי שם תפוצץ את הרעיון. אז אני מתחבא ביער הקרוב במכונית, ומשם אני מנהל את העניין. עשו כאלה פוס. čia į tą daiktą. Nu ir jis, matai, nekrito ant katę. Jis lenkis, kad tas puskarininkas šalia man stovėjo, tai tas spyrė ant šūvį jam, į nugarą. ir staiga krito. יש להם נקיפות מצפון? יכול להיות שהעדות הזאת היא משהו שהם ישמחו לפרוק מעצמם? כן, זה קורה לא מעט. אנשים מרגישים רגשות אשם, בעיקר מפני שהם לא יוכלו לעזור. Ou qu'ils disent qu'ils ne pouvaient pas aider, mais la vérité est moins naïve. Jakob Oskas, par exemple, était un officier lituanien dans le 13e bataillon dont les soldats ont assassiné 10 000 juifs en un jour. Rudenį tai buvo, tai didelis tas sušaudymas buvo. Atvaro, nusirengti jiems visiems. יעקב אוסקס מתאר את הסצנה הנוראה של האקציה הגדולה בגטו קאונס, קובנה. הוא יושב באיזשהו מקום ומגיעה אליו יהודייה אחרי שהפשיטו אותה כבר ומזהה אותו. Puolman ant kaklo. Žydelka eiti. Gelbėk posleitnantams metu. Statyts viskas. Gelbėk, čia gelbėk. Viešpatą. Man pažašuoju su ja, kaip man taip palabai. O taip baisu. Nieko negali padaryti. Statyt viskas. Aš lygiai prie svolačios. Reikia taip sakyti. Gulasi ir vaiką palei save, ranką užsidėję, uždedant vaiko. Tai jums reikėdavo rinktis, reiškia, šauti tėvą ar šauti vaiką? Tai pirma šauni jų tėvą. Tas jau buvo. Aš nieko daugiau nekaltinu Dievą, jeigu jis yra kur nors, kodėl leidžia žmonijai šitaip naikyti nekaltus žmonės. 3000 témoignages de non-juifs, témoins, collaborateurs et assassins, c'est plus qu'un volume critique. Ce n'est pas un projet qui pourra être ignoré lorsque dans les générations à venir, certains continueront à nier la Shoah. מה למדת ב-20 שנה האלה? מה המסקנה שלך? אני לא נורא אופטימי בקשר לטבע האנושי, אם נגיד את זה בעדינות. Quelque part là-bas, au cœur de la mer Méditerranée, la marine essaie un nouveau missile anti-navire. Cet essai a été dévoilé en raison du changement dramatique qui intervient ces derniers temps dans la partie orientale de la mer Méditerranée. Des flottes étrangères naviguent ici, chinoises, iraniennes, russes et françaises. Aussi Israël doit-il se plier à une notion ancienne qui reste d'actualité. La diplomatie des navires lance-missiles. Tout cela intervient essentiellement en raison de la guerre en Syrie et du défi lancé aux Américains, mais a une forte influence sur Israël. אנחנו פוגשים אותם על בסיס ימי, אנחנו מתעסקים איתם, אנחנו רואים אותם בטווחים קרובים מאוד. עצם המפגש עצמו בין שני הציים קובע את חוקי המשחק לשנים קדימה. אנחנו צריכים לוודא שמדינת ישראל, באמצעות צור הים שלה, שומרת על הכללים הנוחים למדינת ישראל כדי לבצע את כל מה שנרצה במרחבי הים. Les navires de la marine israélienne naviguent dans le secteur où ils n'opéraient presque jamais par le passé, à 200 miles marins, voire plus des eaux territoriales d'Israël, pour montrer qui est le chef ici.
ואם אתה לא תהיה שם, אז מה יקרה? אם אני לא אהיה במרחבים האלו, ייכנסו ציים אחרים. הם יקבעו את הכללים על פי מה שנוח להם. לנו יש אינטרסים במרחבים האלו, ואנחנו צריכים לוודא באמצעות הספינות שהכללים נקבעים על פי מה שנוח לנו. Un autre intérêt concerne les gisements gaziers. Un autre essai a été réalisé récemment sur le dôme de fer maritime, un tir de roquette depuis la côte, dans ces cas-là des grades, en direction des plateformes de gaz, et le système Paz Taloul, installé sur les navires de la marine, intercepte les roquettes en vol, comme sur la terre ferme. Ici aussi, il s'agit de faire montrer d'une capacité dissuasive face à l'armement du Hezbollah, qui comprend parfaitement que le gaz est un bien stratégique critique pour Israël. אתה יכול לראות את הטווח לערי השוף, בתוך לבנון, את הפסגות המושלגות שם, שזה במרחק ראייה, ואנחנו יום עם ראייה סבירה, לא טובה במיוחד. הטווחים כאן הם קרובים מאוד, כמו שאנחנו רואים את הצד השני של הגבול, כך גם הם רואים אותנו. Nous naviguons à bord de la célèbre corvette Khanit, de nouveau en face des côtes libanaises. Et c'est l'occasion de constater le changement. Le corps, qui s'appelle à présent la marine de guerre, a maintenant d'autres missions qui doivent accomplir les combattants. Également en cas de combat avec le Liban, avec des attaques lancées non seulement de l'air ou de la terre, mais aussi depuis la mer. Une attaque massive avec des armements novateurs et secrets, récemment mis au point. הכל מתבצע מתוך החפ"ק הזה שאנחנו נמצאים בו כרגע. אני רוצה שמכאן מפקד הספינה ידבר עם המג"ד בצורה ישירה, יקבל ממנו את המשימות. אנחנו נכנסים לתקיפת היד. אנחנו נמצאים יותר ימים בים מאשר שאנחנו נמצאים ביבשה. בזמן האחרון, בשנים האחרונות, הרבה יותר מפעם. Ce n'est pas une déclaration banale, c'est la nouvelle réalité. La Méditerranée est agitée et la marine, à l'inverse peut-être des autres corps de Tsahal, ne se réduit pas. Au contraire. דווקא עכשיו שאירופה נמצאת במתקפה של כוחות האופל, חשוב לעמוד לצידה ולהגיד לה מכל הלב, מגיע לך. הפעם זה הומאז' לכל כתבי החוץ. נדב אייל, ארד ניר, וכמובן אלעד שמחיוב. Can I call you Nazi? You can call me whatever you want. ניאו-נאצי? Yes. סופ נאצי? יש לנו ארץ נהדרת, למה לעזוב אותה? אז זה ענייני עבודה, אני עובד גם עם משרד החוץ, אז נשלחתי לתודה, זה דברים אלמנטריים. Yuval Semo a l'habitude de voir à travers ses personnages d'Eretz Nehederet des choses mordantes et pénétrantes dans le caractère des gens. Cela a commencé lorsqu'il s'est caché derrière le personnage du bon Israélien. אומרים עליו שהוא קיצוני ושהוא מסוכן ושהוא מפחיד, אז אני מכיר את נפתלי. נפתלי הוא קודם כל פסיכופת. Et puis Semo a continué à se maquiller pendant des heures pour incarner le vieux Shlomo Nico. בשביל השלמת הכנסה השתתפתי בתערוכת הגופות. שיחקתי אותה מת, הם לא הרגישו. Maintenant, il est allé en Europe et Semo s'est libéré des chaînes du maquillage et des costumes. רק שמתי ג'ל, אתה יודע, בכל זאת חשוב איזה שיק. זה ידוע שבצרפת יש התבוללות, וזה למה? כי היהודיות אוכלות את הראש? אנחנו עושים לאירופה בשביל להציג לעצמנו למה אנחנו לא רוצים לגור באירופה. אז בסוף, גם כשאנחנו נוסעים לשם, אנחנו מתעסקים בעצמנו. כולם אנטישמים, כן? לא, לא, לא. הרוב, אבל רצינו להגיד לכם, אמרנו לכם. Cette fois, Semo a pris des risques au nom de l'art et a rencontré des personnalités qui n'aiment pas Israël. נפגשנו עם אחד מהמארגני משט לעזה. גם איזה גרמני חביב, שונא אותנו, אבל ממש. אבל אתה יושב עם איש מקסים, שמסביר לך, אתה יודע, למה אנחנו לא בסדר. You boycott us, I boycott you back, all right? You don't want to listen? boycott you, טלללללללל. היינו במחנה פליטים בברלין, אמיתי. אתה יודע, מקום מטורף של איזה 1,300 פליטים. לא נעים לצחוק על זה. לך לא. Daesh is like a brand, like cola, like McDonald's. You have to make your own brand, like a diet Muslim or zero Muslim. Et à l'issue de son voyage en Europe, Semo arrive de nouveau à la conclusion bien connue, le mieux c'est en Israël. אולי במקום להיות פה ולסבול מאלימות, אני אומר, תעלה לארץ ותעודד אלימות. Mesdames et messieurs, merci de nous avoir suivis pour cette édition hebdomadaire des informations d'Arutz Stein, préparée à l'intention des amis du KKL-JNF. Si vous souhaitez visualiser des reportages supplémentaires ou recevoir des mises à jour, vous êtes cordialement invités à vous connecter sur le site internet de Reshet ou Mako. À la semaine prochaine, de nouveau sur cet écran. Au revoir et à bientôt.